עשו פעם ניסוי מדעי שמסביר איך מישהו יכול לשחק 3 שעות ברצף? נו, מה מצבנו? יש פה איזה זומבי נודניק שלא נותן לי להתקדם כבר שעה. אני לא צריך לחסל אותו. מה? מה קרה? מה, הצעת? לא, אני פשוט חייב לשירותים. אני אולי, אני אחליף אותך. אתה הרגת את הזומבי? ברור, לא מבינה מה היה לך כזה קשה. תמר, את מפחידה אותי. תביא לי לשחק קצת, עשית לי חשק. עוד מעט, עוד מעט. את נושמת עליי. אתן משחקות כבר שעתיים. זהו? מה, אני יכולה להמשיך עם זה כל היום. מה אמרת לגבי הניסוי המדעי הוא? יש! מה קרה? מה? חזר הזומבי, תן לי. ניצחתי, זאת אומרת, ניצחנו. ו? אהה, בבקשה. הזמנה להצטרף למועדון הכי סגור בארץ. הכל מחובר. יש לנו אוזניים ועיניים על כולם. האוטו עכשיו מתחמק מאיתנו עם המעטפות שלו. וכבר יש משהו שאתה צריך לדעת.